חיכיתי לזה ממש, ממש. מצלמים היום את הקליפ לשיר, כמו שניתן לראות, נורא קר, אבל כיף לנו בטירוף ואני בהתרגשות שיא. כולם פה אחד אמרו, אנחנו רוצים משהו פתוח. שדה, תקווה, אור יום. רצינו לייצר נשימה, שיהיה אפשר לנשום, לראות את הקליפ הזה ולנשום. הסיפור שיובל עוברת בקליפ הוא שהיא מתחילה כחלק מהחבורה, היא מגיעה איתם לטבע, אבל לאט לאט הופכת להיות זאת שמספרת את הסיפור שלהם. בהתחלה היא שרה לחברים שלה שאיתה, ואז לאט לאט היא מתחילה גם לשיר לבד, עד שברגע השיא של הקליפ פשוט יש מעליה שנדליר ענק במרכז הטבע. זאת אומרת, מהתחתית שהיא הייתה בה לבמת האירוויזיון. מי המשוגע שתלה שנדליר באמצע שדה? מטורף ברמות. הרמנו לשמיים את השיר שכתב, זה מה שהיה עד עכשיו. הנפש שעוברת ריפוי, זה המסר שאנחנו רוצים להעביר בצמחת החיים הפשוטה של יובל והחברים שלה. שהוא שומעת, everyone cry, don't cry alone. זה, גם אם נבכה, לא נבכה לבד, נבכה ביחד ונחבק אחד את השני. כולם בסט בחור, כאילו. עכשיו, לבכות מקליפ וזה סבבה, אבל לבכות על סט. יובל מאוד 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 בן אדם של אנשים. בוא נייצר ריטריט כזה, של חבורה שיוצאת לטבע, יובל איתם. זה שיר שמדבר על כל מה שרציתי לייצג בתקופה הזאת, שזה קומה וחיוביות, רק להסתכל קדימה. New day.